אל נורדאו. אני נתתי את המענה. אני זה לא המדינה. אבל צריך לפנות אל המדינה, לאיזשהו גורם שומע מטעם המדינה. פני שמאלה אל נורדאו. ואז פני ימינה אל מונטיפיורי. אבל צריך לעשות פה, יש פה בלגן. יש כמה גורמים, יש גם עמותות שמאוד מאוד עוזרות. אם זה עמותת איזון ארנה, זה לא עמותה, אבל זה איזון ארנה שבאים לשם, ויש המון עמותות יתד, שהחבר'ה האלה הולכים ומקבלים טיפולים, אבל יש כאלה שלא מגיעים אליהם, ואליהם צריכים לדעת להגיע, וצריך להכיר בהם באופן קולקטיבי, ולתת להם את מה שמגיע להם, משום ש... תגיד לי, אסנת, הבן שלך נעזר באיזשהו... איזושהי עמותה או מישהו, או כן, הבן שלי הולך, הבן שלי קיבל 12 מפגשים במסגרת הביטוח הלאומי, והוא עכשיו...